אומייגאד! היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. בסרטון של היום אני הולכת לעשות משהו שראיתי יוטיוברים בחול עושים, ועדיין לא ראיתי אף אחד עושה את זה בארץ. משום מה זה לא הפך לטרנד, ואני לא יודעת למה, כי זה ממש מגניב בעיניי. אז היוטיובר שהמציא את זה, זה יוטיובר אמריקאי נראה לי, שאני סופר אוהבת, קוראים לו ריין. אז כמו שאתם יודעים, היום אפשר לעשות הכל עם פוטושופ, כל כך הרבה דברים משוגעים. אני הולכת לעלות לאינסטגרם שלי תמונות רגילות לגמרי של עצמי, אבל הולך להיות לזה קאץ' שברקע אני הולכת להכניס איזשהו סלב. כל הקטע זה לראות אם אנשים ישימו לב או לא. לא סיפרתי את זה לחברים שלי גם, אז אני מקווה שהם כאילו לא יעלו עליי ואז יחשפו אותי. הקהל שלי מאוד מאוד חכם, כאילו אתם, ובגלל זה אני מאוד פוחדת שאתם תשימו לב ככה. תתפללו שאני אצליח. ונתחיל מדרגה קשה ואז לאט לאט קל. אתם מוזמנים לעקוב אחרי באינסטגרם ולראות את כל מה שהעליתי, אז בוא נתחיל בסרטון, יאללה. אני נמצאת פה בגן שעשועים, וממש פה הפלאפון שלי מצלם אותי. בוא נתחיל את התמונה. יואו, זה מה זה קשה לצלם את עצמי לבד. יותר קל לי כשמישהו מצלם אותי. טוב, אז חזרתי. אז עכשיו אני הולכת בעצם לעצב את התמונה. חיים שלי! צילמתי כמה תמונות, אני לא יודעת איזו אני אבחר, כי כולן יצאו די סבבה. מה אתה אומר? רוצה לעזור לי? זאת טובה. יש פה חיים כזה. בחרנו! האמת היא שאני לא יודעת לערוך בפוטושופ, אז אני הולכת להשתמש פשוט באפליקציה שאני תמיד עורכת בה את כל הטאמבניילים שלי לסרטונים. קוראים לה פיקסארט. איזה מפורסם אני אבחר? חשבתי על אריאנה. למרות שזה יהיה כאילו ממש מצחיק, כי אנשים יגידו, מה, אריאנה הגיעה לישראל? אומייגאד. אולי נתחיל באמת מנועה קירל. בוא נחפש פפרצי של נועה קירל. רק שלא יעלו על הישר. וואי, יש פה מלא תמונות שלה שהן ממש טובות. נראה לי שאני אלך על התמונה הזאת עם מרגי ונועה קירל. זה נראה כזה די טבעי. בוא נכניס אותם עכשיו לתמונה שלי. עכשיו אני כאילו עושה קאט כזה, ומשאירה רק אותם, ומוחקת את כל הרקע מסביב. אני מסמנת את שניהם. אני כאילו ממש גרועה בלהיות מדויקת. אני מקווה שהבגדים שלהם לא יבלטו מדי בתמונה, ואני מקווה שאנשים לא ראו את התמונה הזאת כל כך. כאילו, בדוק מי שאוהב אותם ישים לב. אלא אם כן אני ממש אקטין אותם. יו, התאורה, מה זה שונה? הם כאילו חשוכים ואני מוארת. איפה אני אתקע אותם? הם כאילו צריכים לראות ממש רחוקים ממני, אני לא אעשה אותם ככה. לידי, כי אז זה יהיה שקוף. אימאלה, אני שמה לב לזה. יואו, בדוק אנשים יעירו לי על זה. איזה פדיחות. אולי אני אשים אותם על העץ. וואו. או, זה ממש קטן. לא נראה לי מישהו ישים לב לזה. עכשיו אני יכולה טיפה לעשות אותם דהויים כזה. אוי, זה מעולה. אימאלה, אין סיכוי שמישהו ישים לב לזה. בוא תגיד לי אם אתה שם לב, איפה הם. האם זה בולט לעין? לא, אבל רק הם מחפשים. אבל נראה לך שעכשיו צופים שלי יסתכלו ויגידו, יו, משהו חשוד בתמונה הזאת. לא בתמונה. נכון, לא שמים לב. היופי שעכשיו באינסטגרם אתה יכול ממש לקרב לתמונה, אז זה מעניין אם מישהו יעשה ככה. עכשיו פשוט נשים פילטר לתמונה, כמו שאני תמיד אוהבת. טוב, אז הצבתי את התמונה בווסקו, שמתי כמה פילטרים, ומוכן. טוב, אז אנחנו מתחילים ביום ראשון, ה-24 במאי. נראה לי אני אעלה את התמונה עכשיו לאינסטגרם. אתם יודעים שגם לבני יש אינסטגרם? תכתבו לי אם גם לכם יש אינסטגרם. אני מתרגשת, אתה יודע את זה? אמא, לאמן ולא יראו את זה. 3, 4, ו... זה עלה! נחכה עד שיהיו תגובות, ואז אני אחזור אליכם. טוב, אז עברו 3 שעות מאז שהעליתי את התמונה, ועכשיו בואו נבדוק את התגובות. אז התגובות ממש ממש מפרגנות. אני לא רואה פה שום דבר חשוד. וואי, אנשים ממש חמודים, רושמים תגובות ממש מתוקות. אף אחד לא שם לב. בואו נעבור ליום שאחרי זה.
טוב, אז אנחנו ביום השני של האתגר. לא אכפת לי, עזבי אותי. אז היום זה 25 במאי. נלך למצוא לוקיישן, שנצלם בו את התמונה השנייה. אגב, תגידו לי איזה מפורסם אתם הכי אוהבים. יכול להיות שהוא יהיה בסרטון. טוב, אז זה הלוקיישן השני שבחרנו. אני בעצם הולכת להיות על המדרכה. הקונספט הוא כזה, אני פשוט אחזיק את המצלמה כאילו שאני מצלמת ולוג, וניקיטה יצלם אותי. פי, איך הוא משקיע, תראו אותו, מצלם. ואני מצטלמת. 3, 4 ו... היי נשים, מה קורה? בלה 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 בלה. ואני עכשיו הולכת בכאילו והוא מצלם אותי. זה הזמן לעצב את התמונה. טוב, אז זאת התמונה שלי. אז המפורסמת הבאה שבחרתי זאת אליאנה תדר. אני חושבת שהיא שחקנית מדהימה ברמות. והאמת שיש לה פה מלא פפרצי, וואו. על מה אני אלך? או, יש לה פה תמונה עם ליבי רן. נראה לי זאת מעולה. יאללה. הנה חברים שלנו, וואו, בוא נעשה כאילו, הם הולכים להזיל, לא, זה שקוף מדי. תכלס, יש פה מקום מאחוריי, או שאולי פה בצד. אוף, אבל אנשים ישר ישימו לב. וכאילו רואים אותם, הם טיפה יותר קרובים. יואו, זה מעולה, זה ממש נראה כאילו הם הולכים מאחוריי. הם כאילו שמתי אותם בצל. הבעיה היא שהם מאוד מוארים, כאילו יש עליהם שמש, אז אני צריכה טיפה לעשות עליהם. הם כאילו יש עליהם צל. נראה לי הצלחתי. זה כאילו אין ספק שזה הרבה יותר בולט מהקודם. אימאלה, זהו, די. אני הולכת להראות לניקיטה את התמונה, כי בא לי לראות את כמה זה שקוף. האם אתה מוצא את מי שהחבאתי? אז זה פה. נכון, אבל האם זה ממש בולט לעין? לא, לא בולט. נראה כאילו הם סתם הולכים, אבל מי הם? ליברן ואליאנה תדר. אה, קשה לזהות. יש! יפה. תודה. ועכשיו אני הולכת להעלות את זה, תחזיקו לי אצבעות, שר! טוב, אז עד שיהיה תגובות על התמונה החדשה, חשבתי למה לא לנצל את הזמן הזה שנצלם עוד תמונה ואני אעלה אותה מחר. נראה לי מצאנו לוקיישן טוב, ותיאטרון. בואו נצלם את התמונה השלישית. סיימנו את התמונה, יצא אש, וזה הזמן לערוך אותה. אז זאת התמונה שאני הולכת לערוך, והפעם אני חושבת שאני אשים את עדן בן זקן. עכשיו, אני רוצה שהרמה הפעם תהיה טיפה יותר קלה, אז אני הולכת לקחת את התמונה הזאת, שהיא עם בגדים ארוכים, שבטוח מישהו כזה יסתכל ויגיד, מה, למה יש מישהי עם בגדים ארוכים כשממש ממש חם? ואז הם ישימו לב, זה עדן בן זקן, או שאולי בכלל לא, לאף אחד לא יהיה אכפת. בגלל שאני קרובה למצלמה, אז אני תופסת את כל התשומת לב, ואז אנשים בקושי מסתכלים על מה קורה מאחוריי. זה כמו שאתם רואים, עדן בן זקן הולכת לה, נראית כאילו הולכת לאיזה פגישת עסקים חשובה, כנראה שמאוד מאוד קר לה. הקטע הוא שנראה לי שהתמונה הזאת צולמה לפני שהיא הייתה בהיריון, אז מעניין כאילו אם אנשים יעלו על זה. זה נראה שיש עליה תאורה מטורפת, ותכלס איפה שאני הייתי באמת היה תאורה מטורפת. מה, נשים עוד מפורסם? נעשה את זה אפילו יותר קל? אני לא בטוחה שאנשים ישימו לב אליה. אז אני הולכת גם להשתמש בתמונה של עומר אדם. עכשיו בדוק יעלו עליי. אז תגידי לי, איפה כל החברות שלך? אני רוצה לראות ידיים. תגידי מה יהיה הסוף שלך איתך, whatever. לא יודעת, אני מקווה שהסוף יהיה טוב. אולי ליד עדן. כאילו הוא הולך לידה. וואי, זה שקוף מדי לשים לידה. אולי פה בצד כזה. לא, זה שקוף, רואים את זה. לא, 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 בוא נחצה לו את הפנים. סיימתי לעצב את התמונה. התמונה השלישית, עכשיו ניקיטה יגיד לי אם הוא רואה את הסלבס. טוב, פה ממש רואים אבל. מה זה עומר אדם? ו... איך קוראים לה? מלכת השושנים? יפה, עדן בן זקן. כן, אבל פה דווקא רואים ממש, כן. וואי, כן, זה מה זה מפחיד שכאילו כל תמונה הבאה, הם יותר ויותר מתקרבים אליה. בישובה היא הייתה ממש מרחוק? לא, פה רואים ממש. כן. טוב, אז עברו כבר 4 שעות. בואו נראה מה התגובות אם מישהו חשף אותי. אני כזה מאוד רוצה כבר שכן. כי האמת זה די משעמם שאף אחד לא רואה את זה. אף אחד לא רושם על אליאנה וליברן. למה? אני חשבתי שכן יהיה לפחות איזה מישהו אחד. אני חייבת להגיד שבלי קשר אתם הצופים הכי מפרגנים בעולם. אבל פעם הבאה
תשימו לב לפרטים הקטנים. אז בינתיים אני מובילה 2-0 לי, וואו! אז אנחנו ביום שאחרי ה-26 במאי, זה הזמן להעלות את התמונה השלישית. זה הרגע שאני הולכת להיחשף, חברים. אני לא מאמינה שאני הולכת לפרסם את זה. אני ממש פוחדת שיצאו עליי. וואי, אני מקווה שאנשים לא יתקפו אותי או משהו כזה. אם אף אחד לא יעלה על זה, אני אהיה בהלם. אימאלה, אימאלה, אומייגאד, אני בלחץ. אני אפגש בעוד כמה שעות ונראה מה מומי. טוב חברים, אז עברו כבר 3 שעות. בואו נקרא את התגובות על התמונה הזאת. האם מישהו שם לב? אני מפחדת. תגובות ממש מפרגנות. אומייגאד! יואו! אימנואל שואלת, למה עומר אדם מאחורייך? למה עומר אדם ברקע? עומר אדם ברקע. יואו, אנשים קלטו רק את עומר אדם. זה רק אני או שהאיש בצד זה עומר אדם? יש מאחורייך את עומר אדם. מיכל מצוב, עומר אדם מאחורייך. הנה! מישהי ראשונה שזייתה את עדן בן זקן. זה פוטושופ שעדן בן זקן ועומר אדם מאחורה, נכון? אימאלה, איזה מצחיק זה! וואי, יש מלא אבל שלא ראו את זה. כאילו, רוב התגובות זה תגובות אחרות לגמרי. אהבתי את עומר אדם ועדן בן זקן ברקע, אומייגאד. איך אני אוהבת שיש אנשים שגם ראו את עדן כי היא הייתה די רחוקה? עומר אדם ברקע? הכי סרטון יוטיוב, נכון, את צודקת. יו, אני לא מאמינה. תקשיבו, אתם עליתם עליי וגדול, ואני כל כך שמחה, כאילו, אני כבר רציתי שיתפסו אותי על חם. כי לא יודעת, פשוט כזה הרגשתי רע שאני מכניסה לכם דברים בפוטושופ ואתם לא רואים את זה ו... איכן? מה זה היה הצילומים האלה? עם עומר אדם גם? ראית? שמת לב שהוא יצא משם? למה לא הצטלמת איתו? הוא צריך לדעת שגם את כוכבת. ועצם הלב, הוא בלי מסכה בכלל. יואו, אני חייבת להגיד לכם שזה האתגר נראה לי הכי כיפי שעשיתי ביוטיוב. זה היה ממש מאתגר ומעניין. היי, זאת מיכל מעריכה. אז חשבתי על משהו. לכו לתמונות באינסטגרם שלי שהעליתי עם המפורסמים. תגיבו שבאתם מהסרטון. אני אעשה לכם גם לייקים על התגובות, ואז אני אדע מי סופה ועוקב גם. ייי. תתכוננו, אולי אני אעשה עוד משהו כזה. תסתכלו טוב טוב על מה שאני מעלה. פינת פרגן ליוטיובר, אוו יא יא יא. אז היוטיוברית שאני רוצה להמליץ לכם עליה הפעם קוראים לה דיאנה דנצ'וק. האמת שהתחלתי לצפות בה ממש בתקופה האחרונה, ותרשו לי להגיד שפשוט התאהבתי בה בטירוף. היא פשוט סופר אותנטית, וכל סרטון שלה נותן לי וייב כזה מרגיע וכיפי. בסרטון של היום אני הולכת לנסות כמה טריקים לשדרוג בגדים ולראות האם הם באמת עובדים או שזה סתם נראה שכן. היא עושה כל מיני סרטונים של קניות וולוגים ולייפסטייל, אז היא ממש ממש קרובה ל-3,000 רשומים. אז תרשמו לה שבאתם ממני וביחד נגיע ליעד. נשים לכם קישור של הערוץ שלה בתיבת מידע למטה. אם נהניתם מהסרטון אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לפה תגיבו איפה אריאנה גרנדה. אז שיהיה לכם יום נפלא, ביי יוש!